אהלן חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? תאמינו לי שלקחת את העניינים לידיים ולעשות טלפונים לאנשים זה הרבה יותר טוב, זאת אומרת הסיכויים להצליח ולהביא את העסק שלכם לאן שאתם רוצים להביא אותו הוא הרבה יותר גבוה מלזכות בלוטו. יש המון אנשים שממלאים לוטו כל החיים שלהם ולא זוכים בכלום. תאמינו לי שאם תתחילו לעשות טלפונים, אתם תתחילו לקבל תוצאות, תתחילו להתקשר לאנשים. זה מעצבן אותי, מעצבן אותי לראות בעלי עסקים שהם מתחבים מאחורי איזה דף נחיתה או מתחבים מאחורי איזה שהם פליירים. חברים, יש לכם אנשים, יש לכם קהל, תתחילו לעשות טלפונים. אותו בן אדם לא רוצה את השירות שלכם, לא רוצה את המוצר שלכם, תשאלו, אוקיי, אני מבין שאתה לא רוצה את השירות שלי. את מי אתה כן מכיר שהיה רוצה לקבל ממני ערך? הוא היה רוצה לעשות את הלוגו אצלי, הוא היה רוצה להוציא כרטיסי ביקור אצלי, הוא הייתה רוצה לעשות אצלי טיפול פנים, הוא היה רוצה ייעוץ ממני, הוא היה רוצה כל דבר שהוא. תתחילו לדבר עם אנשים, מספיק להתחבא מאחורי הדברים ולהגיד, אני עושה שיווק, יש לי דף נחיתה, או שמתי פרסום בגוגל, מספיק. Pick up the phone and start dialing. זה מה שאני רוצה ממכם. כאילו, די, מספיק. זה, תנסו, תעשו טלפונים, תרימו את הטלפון, תתחילו להתקשר. שיהיה לכם המשך יום נעים, אוהב אתכם, ביי ביי.